השאלה מהי אמת, יש שאלה יותר בסיסית. כן. כשאתה שואל מהי אמת, אתה בעצם מניח שיש אמת ושקר, נכון? ושתזכרו שבאדם לא יכול לברוח ולהגיד אין אמת ושקר, כי כל החיים שלו בחיים מתוך אמת ושקר. עכשיו, אבל כשאתה שואל האם יש אמת ושקר, זה מתוך הנחה של אמת ושקר, ולכן דבר ראשון אתה צריך לשאול, האם יש אמת ושקר? או האם יש רק אמת? תסתכלו, תסתכלו. האם יש הבדל בין אמת לשקר? כאילו, כי אם אין הבדל בין אמת לשקר, אז אין אמת ואין שקר. נכון? אם אין הבדל בין אמת לשקר, אז אין שאלה מה האמת או... זה למה אני עושה השלדה? רגע, שנייה, אבל איפה פה הבעיה? אז מה בן אדם יגיד? טוב, אני לא אשאל מהי האמת, אני אשאל האם יש הבדל בין אמת לשקר. אבל מה בעצם השאלה האם יש הבדל בין אמת לשקר? זה לשאול, האם באמת יש הבדל בין אמת לשקר או לא באמת יש הבדל בין אמת לשקר? אז אנחנו מדענו אם זה באמת, אבל מה זה אמת? עוד לא יודענו את האמת. בן אדם, נגיד שהוא יגיד שאני מעביר את השאלה, אני קודם לשאול. הזכרנו שיש אמת לשקר. לא, עכשיו בן אדם שואל מהי האמת. אני רוצה לדעת. מהי האמת? זה מתוך הנחה שיש הבדל בין אמת לשקר. אז אני אומר, במקום לשאול מהי האמת, תשאל, האם יש אמת? בפשיטות, אתה שואל מהי האמת? קודם לשאול מהי האמת, תשאל האם יש אמת. שזה בעצם אומר לשאול האם יש שקר. שזה בעצם אומר לשאול האם יש הבדל בין אמת לשקר. לשאול האם יש אמת, זה בעצם לשאול האם יש שקר. אבל הבנו שיש. לא, הבנו שהבן אדם חי בחוויה שיש. חוויה של אמת ושקר. כן, אבל אנחנו שואלים האם מבחינה אובייקטיבית יש אמת ושקר. נכון? האדם חווה שיש אמת ושקר. אבל הוא אומר, רגע, אבל זה באמת ככה? אבל מה זה אמת? עכשיו, אבל גם השאלה מה זה אמת, אז האם יש אמת? כן, אמת שהאש שורפת. לא, האמת היא שאתה... גם אם יש אמת זה מה היא אמת. תמתין, תמתין. השאלה היא, זה שהאש שורפת זה חוויה סובייקטיבית שלך. לא. אבל לא בהכרח שהיא משקפת את האמת. אולי היא לא שורפת, רק נדמה לך שהיא שורפת. אולי אין הבדל בין שורפת ללא שורפת. זה עובדתית שזה שורפת. עובדתית בחוויה שלך. בעובדה של כולם, שאם בן אדם יהיה... עובדתית בחוויה של כולם, אבל זה לא אומר שזה באמת ככה. יכול להיות שאנחנו רובוטים, ששכל שלנו מתוכנת, לחשוב שקרה משהו, והוא לא קרה, גם יכול להיות. יכול להיות, תורתית, בדיוני, יכול להיות, נכון? אולי. אולי כולנו משוגעים, אולי אין הבדל. יפה. עכשיו, אתה אומר, אני רוצה לדעת, אבל באמת... אז מה אמרנו לו? במקום לשאול האם באמת, תשאל מהי האמת? האם יש אמת? אבל כשאתה שואל האם יש אמת, כל שאלה האם יש אמת, זה בעצם... אני שואל, מהי האמת? זה בעצם לשאול האם יש אמת, זה בעצם לשאול... יש אמת. האם באמת יש אמת? לא, נכון, האם יש אמת. אבל זה בעצם האם באמת יש אמת? אבל מה זה באמת? לכן, בכל מקרה, לאיפה מובילה השאלה הזאת? לאיפה זה מוביל? אז... אני מחפש משהו שאני אפילו לא יודע איך מחפש. אז מה אנחנו עושים? מה אמורים לעשות? כן, מה אמורים לעשות? אני מחפש בספר, אני לא יודע באיזה פרק זה כתוב, אבל הדברים האלה כתובים גם בספר. רק שעכשיו... זה, לא. יש, אולי... לא, זה... תכף תראו את התשובה, ואז תבינו שזה גם כתוב בספר. עכשיו, סתכל, אחרי שאתה מגיע לרמת הודעה יותר גבוהה, אחרי שאתה תגיע לרמת הודעה יותר גבוהה, אתה גם תראה שזה גם היה כתוב בספר, השאלה והתשובה שלך. אבל השאלה שאתה צריך לשאול את עצמך, כשבן אדם מחפש את האמת לגבי משהו מסוים, הוא קודם כל אמור למצוא משהו שהוא יהיה בטוח בו. תעצור. במקום לשאול, תתרגזי גם על ידה. אז מה אתה שואל? אתה שואל מה זה מייצג? תעצור. בן אדם קם בבוקר שואל, האם זה באמת טוב? האם זה באמת רע? האם זה? תשאל את עצמך, במה אני בכלל בטוח? יש משהו שאני בכלל בטוח בו? שאני כבר רץ לה, כאילו, כדי, אני אומר לכם מה פשוט ממני. לי ראו את אותם שאלות. אמרתי, רגע, תעצור סטופ. קודם כל, בוא נמצא משהו שאני בכלל בטוח בו. אחר כך נתקדם ממנו, אני אומר, רגע, אבל גם השאלה של בטוח, גם בא יש במשהו, מה זה בטוח? בטוח משהו שפירושו שמבחינת החוויה שלי אין לי ספק לגביו. בסדר, אז יכול להגיד שהאמת היא כזאת. כשאני נושמת, זה בטוח מבחינתי. לא יודע. לא, כאילו, מה? כן, אבל בטוח לגמרי זה נביא כמו האמת. תעצור, אתה צודק, תעצור. האם בכלי השכלי שלך אתה יכול לתפוס משהו שאין ספק לגבי נכונותו? זאת בעצם השאלה. לא. עכשיו, אתה בטוח בזה באופן שאין ספק לגבי נכונותו? אז אל תגיד לא. אני
אז אני מה יודע? אני לא יודע, זה לא טוב. אתה תגיד את האמת. יש לי משהו. אני לא יודע. אז תגיד את האמת. יש לי משהו. יש לי משהו. מה? אבל גם אני לא יודע, זה לא טוב. תעצור, תעצור. תעצרו רגע, תעצרו. זה זמן פעם. תעצרו, כל דבר שלא תיתן לי. יש לי משהו בלתי נמנע. תעצור, כל דבר שלא תגיד, אתה אומר אותו מתוך השכל שלך. כן. אבל יכול להיות שהשכל שלך לא נכון. לא משנה מה תגיד לי עכשיו, אבל זה בשכל שלך. אולי השכל מטעה אותך. הבנו? מה שבעצם אני בא לומר, שבן אדם שרוצה לחפש את האמת במחאות, הוא קודם כל צריך איכשהו לחפש דבר שקיומו מחויב. מחויב, בלתי תלוי בשכל עצמו. אתה צריך למצוא משהו שחייב להיות שהוא ככה, באופן שלא תלוי בזה שאתה חושב שהוא ככה. לא, אבל כל דבר שאני אגיד אותו זה לא יהיה כזה. טוב, תקשיב. עכשיו, אם אתה תתבונן בזה עד הסוף, זה עצמו יסדר לך את החיים. כי אם אתה תתבונן בזה עד הסוף, עד הסוף הסוף, אתה תתבונן ואתה תראה, רגע, אבל כל דבר שאני לא אגיד אותו, הוא לא מחויב, אבל אם אתה תתבונן בזה עד הסוף, אתה בעצם... אתה נצא לחזק את ההבנה הזאת בעצם? את זאת לחזק. זה בעצם יגרום לכך שכל האמת והשקר של העולם יתמוססו לך. עוד פעם, אליאת, תעזור. אז אולי נעשה את זה. רגע. נעשה את זה מחר. אבל נעשה סיים. לא, תעזור. חכה. אחר כך זה רק השנייה. רגע. אני אומר כזה דבר. כל מה שאתה צריך זה להגיד את האמת. תצמד לאמת שלך. האמת שלך היא שאתה לא יודע. כל פעם יש לך מחשבה שקופצת ואומרת זה אמת, זה שקר. תתבונן פנימה, אני לא יודע. אמת שקר, לא יודע. אמת שקר, לא יודע. בסוף, אתה בחוויה שלך תהיה ב... אני לא יודע מה האמת. אז אם אתה לא יודע מה האמת, אם אתה לא יודע... אתה בסוף תגיד, אני לא יודע אם יש אמת. אז אם אתה לא יודע אם יש אמת, אז נגמר לך השאלות. נכון? גם, אבל... אם אתה כולך בחוויה שלי... כי אולי... כשתיכנס יותר פנימה, אין לי מושג על שום דבר. אז אם אין לך מושג על שום דבר, גם נגמרו כל השאלה. מצד שני, אתה אומר, כשאני מסתכל מה שאתה אומר, אני מרגיש שמה שאתה אומר בעצם... אתה אומר באמת שזה... נתבונן יותר פנימה, זה מה שתשקיע יותר מאמץ. שהחוויה תהיה יותר חזקה. אני כל מה שאני בא להגיד... תן איזה מילה חזקה. לא, כאילו... אתה אומר שהאמת זה סתם הטעיה. לא. הרגילו, אמרו, אמת, וואי. זה לא בגלל שהרגילו, זה לא הרגילו אותך, זה תודעה שלך הרגילה אותך. זה לא, גם אם היית ביער, היית חושב שיש עץ ויש שמש וזה שונה. זה לא הרגילו אותך אנשים, זה משהו עקרוני בתודעה עצמה שאומר את זה אמת, זה שקר. ההפרדה של האמת והשקר קיימת ברמה של הקיום של התודעה עצמה. הבעיה, זה לא חשוב. מה? זה לא חשוב. כל מה שבאתי להגיד, אם תסתכל מספיק, זה לא חשוב. מה זאת אומרת, מה שחשוב? אמת זה לא, אמת בשקר זה לא דבר חשוב, כי אתה אומר כאילו, האמת אני לא יודע. כל מה שבאתי להגיד, אני מבטל אותך. אם תסתכל פנימה, לתוכך, למקום שלפני הביטחון שלך באמת ובשקר, אז אתה תגיע למקום של האחד. ובמקום של האחד נגמר לך השאלות. במקום של האחד אני עושה מה שבא לי? במקום של האחד אין לך שאלה, אני לא רוצה שאתה עושה מה שבא לך, אין שאלה. אתה עדיין אומר, אני עושה מה שבא לי? עדיין באמת ושקר. לא, מה את השאלה? זה מה שבא לי. השאלה שלך גם לא נכונה. כי מה זה מה שבא לי? מה שאני רוצה באמת. מה שנעים לי בישות הזאת שאני משקר לעצמי. מה שאני רוצה באמת. אה? בישות הזאת. הנושא פשוט. אני אתן לך תשובה לשאלתך. כן. בישות שבה אתה אומר יש אמת ושקר, אתה פועל לפי האמת ושקר. כמו היום, עד היום אתה פועל לפי מה שנראה לך. אותו דבר אתה פועל. בתוכך, שבשם אתה מבין שזה אחד, אתה חווה שזה אחד בצורה אחרת. בכל מקרה, כל מה שבאתי להגיד שהשאלה שלך נכונה, ואם תתבונן פנימה, אז השאלה תתפך לך. עדיין האחד הזה זה נקודה, זה... מה? עדיין האחד הזה זה נקודה פנימית. איזה איך? שאני אמיתי, שבה היא טובה לי יותר מהשקר שלא טוב לי. יש דבר שהוא נמצא לפני כל האמת, שקר טוב, רע, אינטרס, לא אינטרס, אני לא אני. יש משהו שהוא נכון בלי שאתה תחשוב שהוא נכון. זה כל הספר מדבר על חיפוש המחויב. אני תקוע במקום שאני לא יודע. גם על זה יש תשובה. איך משם ממשיכים לבוא זאת תתבונן? תשובה. גם על זה יש תשובות בספר שמסבירות על ידי אלימינציה. זה אמת, לא בטוח. אלימינציה, שזה אומר תהליך שלילה. זה אני בטוח, לא בטוח. זה אני בטוח, לא בטוח. זה בטוח מחויב, לא. זה אפשרי, זה אפשרי, זה אפשרי, זה אפשרי.
כאשר כל הדברים, יש היום בחיים שלך מלא דברים שהם לא ודאיים, שאתה חושב איך אני יכול להגיד על משהו שאפשרים גם בזה אני לא בטוח? תקשיב עד הסוף. אפשרים... אין לי מה, תגיד שאתה לא בטוח. אחרי שאתה אומר, אני לא בטוח, הפכת אותו לאפשרי. רגע, שהכל יהיה לך אפשרי ולא מחויב, אז מה מחויב? כלום. אז ידעת לכלום מחויב. ובנימה אופטימית זו, נמשיך הפעם הבאה.